ירושלמי בעצמו, דור שביעי, בא ממשפחה שהם כל האחים היו אנשי אצל ואנשי לחי. למעשה אחד היה איש לחי ויתר היו אנשי אצל. ועם פרוץ הקרבות הוא עבר במחנה שנלר קורס חובשים בזרוע של שבועיים, וגויס מיד לפעמה אחרי להסתער על הגזרה הזאת, שאותה גם מכיר טוב, בתור ירושלמי ותיק. סבא שלי השתתף בעצמו בכיבוש של משלט שש, המשלט כאן על הגבעה, והחזיק אותו למעשה עד שלא היה יותר צורך להחזיק אותו. והוא סיפר, כמובן, סיפורי קרב רגילים, לא משהו שראוי לציין, אבל מה שכן חשוב לציין בסיפורים שלו, אנקדוטה מאוד יפה שבא משלט שש התייחד מעבר ליתר משלטי הרכס, שזה שבוואדי מעבר לזה, איפה שהדרך הרומית עברה, היא עברה שם לא רק בגלל התוואי נוח, אלא גם מכיוון שיש שם מעיין גדול מאוד, אין עלקת מופיע במפה. זה מדובר בשני בורות בקרקע. אז כנראה נעשו, אבל לא משנה, הייתי שם פעם אוכל, יש שם שתי בורות. יש שם שתי בורות, כזה כיסוי, כן. גם איזה חניון קטנצ'יק, אם אני זוכר נכון. כן, כן, בחניון. שתי הבורות זה המעיינות. טוב שביתרנו. בקיצור. טוב שביתרנו. לא, לא רציתי, רציתי תן הלר. אבל אני לא יודע מה קורה בין הלר. לא משנה. הנקודה זה שהמעיין שם אין הלקט, שימש את העולים בדרך הרומית. הם צריכים מים. ומשלט שש, שהיה הכי קרוב, מכיוון שזה בדיוק יושב בוואדי שמעבר לזה, זכה בהספקת מים משותפת, בזכות עין הלקט, הייתה להם פרדה שהם הרימו כאן מסריס או בית מחסיר, שהם השתמשו בשביל לשאוב מים למטה. סבא שלי פשוט צילם את הפרדה הזאת, אבל התצלום לא הפיע, אז לא יכולתי להעביר את התסכומים. הם שמו פשוט שני פחים גדולים מרובעים בשני הצדים של הפרדה, והיו מורידים את הפרידה למטה מהמשלט 6 אל עין הלקט, ממלאים את הפחים מים ומעלים את זה ביחד למעלה, ואז יש להם גם מים לשתייה, גם לרחצה, כמה מים שבא להם בעיקרון. הצרה הייתה, זה פרידה, ופרדות כמובן לא אוהבות שאומרים להם מה לעשות. וצריכים להעלות את הפרידה בסלעים האלה, כמובן כשאין דרך, מי למטה מי עין הלקט למעלה למשלט 6. אז הם כמובן היו חופטים בהרבה בטוסיק, וגם ניסו פעם אחת לשים להפיל בחריף, וזה כמובן גרם לזה שאיבדה את כל המים. אבל גם כשהיו חופטים בה, אז סבא שלי סיפר שהם היו יוצאים מלמטה עם שני פחים מלאי מים, ובקושי טיפות היו שורדות כל הדרך למעלה. אבל עדיין, כמה נגלות כאלה כל היום, היה עדיין מספיקות להם לכל הימים שבהם ישבו כאן למעלה במשלט 6. כן. איפה גרשון? הנה אני פה, אבל אין לי הרבה מה להוסיף על זה. יש לך מה להוסיף? לא, לא. רק שהוא קשר שם החוטים. זה אבא שלו. כן, אבא שלו. אבא שלו וסבא שלי ושל אורי שנמצא פה גם, וסבא רבא שלו. כן. של ה... של הפחות שלו. עכשיו, לא, הם לא הכירו אחד השני. אחרי המלחמה הם דיברו ביניהם, לא אחרי המלחמה, כשהילדים התחתנו והסתבר שניהם מפלמה אחרת. אבל הם היו בגדודים אחרים בכלל. אחד היה, סבא שלי אחד היה בגדוד החמישי פה, בפלוגה של ג'ימי, אבל הוא התגייס.